תראה, הכל מותם בצבעים יפים. הצבעים יפים מאוד, מאוד מאוד מאוד. ההתאמה שלהם הייטק. זה לא פרסי. הנה, פה זה סגור, יש גם אולם. אולם של סרטים, כרגע הוא לא יודע איפה המפתח, יכולנו להיכנס גם אולם סרטים. אין מאסטר בדרומה. אין בדרומה בוזור, מאסטר. חנמם קופלש ילד. ברוי צ'י? צ'י שוט, אונג'וט. נמידו. מה המולד פה זה? פה יורדים למטה ורואים את כל הסלון. בבין המית שלי זה שגירה. בבין. או, ווז אשכול. כאן הסלון. הכל בצבעים יפים. התאמה, רנג יש חיילי מערבולה. ספיד או יקמי. יקמי. איזה מת שיהיה? פוסי. טורקיז.